בוקר טוב, יום שישי, כאן שרנו. היום אני רוצה לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב. כשאני ארזה, אני אתחיל לצאת לדייטים. זה מה שאני שומע מנשים. אני רק אוריד 5 קילו, ואז אני אחזור לצאת, או אני אתקשר אליו. עכשיו, מה הבעיה? אני אומר להם, בוא נבדוק. המחשבה הזאת נכונה, שעכשיו אני לא ראויה לצאת? לא, אבל עוד 5 קילו, המחשבה הזאת ראויה. אז בוא ניקח דוגמה יותר קיצונית. אני בחור נמוך. אני לא יכול להגביה את עצמי ואז לצאת לדייטים. קנות מדרסים ואז לצאת. זה המצב, אני בחור נמוך. או, אני בחור מבוגר, אני. רוצה לצאת עם בחורות צעירות. אפשר לבחון את המחשבה. למה אני רוצה לצאת עם בחורות צעירות? אפשר לבחון עכשיו למה יש לי רגשות אשם או אין. אבל זה לא הנושא שלנו. אני בחור מבוגר, אני לא יכול להפוך את עצמי לצעיר. אני בחור נמוך, אני לא יכול להיות עכשיו גבוה. אז מה אני צריך לעשות? לא לצאת? אז מה אומרת המחשבה כשאני יותר רזה, אני אתחיל לצאת לדייטים? קודם כל בוא נבחון אם היא נכונה. מה המחשבה בעצם הרי? כשאני יותר רזה, אני יותר אטרקטיבי, תרצו אותי יותר. זה נכון. גם לגבי הבחור הנמוך הרי, ברור שאנחנו יודעים שיש מה, זו מחשבה קולקטיבית, בחורות מעדיפות, בחורים גבוהים. כן, אני מכיר בחורים שקיבלו דחייה, שהם אמרו מה הגובה שלהם. אז מה זה אומר? לא לצאת לדייטים? לא, זה לא אומר שום דבר. יש בחורות שאוהבו אותך בדיוק כמו שאתה. ברור שמקבלים דחייה בחיים. יש בחורים שאוהבו אותך כמו שאת. וכן, יש מצב שתקבלי דחייה בחיים. אז, אבל מה זה המחשבה הזאת? אז קודם כל, היא לא לגמרי נכונה. אנחנו לא יודעים אם היא נכונה בכלל. שפחות 5 קילו אני אראה יותר טוב. תמיד האמירה הזאת, לעצמי אני אראה יותר טוב. אז זה לא מדויק. כי המחשבה הזאת, מה בעצם גורמת לי להיות? כשאני אומרת, אני אצא לדייטינג, כשאני אהיה פחות 5 קילו, מה זה אומר עליי עכשיו? אני לא ראויה. בעצם אני מתנהלת בעולם כלא ראויה. אני לא ראויה. אני הולכת ואומרת, אני לא ראויה לאהבה. זה הכל. זה אקט מאוד חריף נגד עצמך. כלומר, כשאני מאמינה, כשבפחות 5 קילו, אז אני אצא לדייטים, בעצם אני מסתובבת בעולם בהרגשה שאני לא ראויה לאהבה. ואם אני אוותר על המחשבה הזאת, אני יכולה להסתובב בעולם ראויה לאהבה. כן, יהיו כאלה שלא יתחילו איתי. ואני אסתובב בעולם. פרח ראויה לאהבה. אוקיי, אז שווה לבחון את המחשבה הזאת. יש כל מיני מחשבות מהסוג הזה. בחור מצוים שליוויתי אותו, הוא היה אומר לי, איך שאני רואה בתרי הכרויות, מישהי שיש לה תואר שני, אני בכלל לא יוצר קשר. אגב, היא כותבת לי, אני לא עונה לה. למה? כי אני אין לי אפילו תואר ראשון, למה שהיא תרצה לצאת איתי? כלומר, הוא מאמין שהוא לא ראוי. זה שאין לו תואר ראשון אומר שהוא לא ראוי. היה מחשבה הזאת מקפלת אותו, הוא מסתובב כל הזמן לא ראוי, הוא חושש שאולי מישהו תהיה עם תוארים יותר גבוהים, האמונה שלו שזה שאין לו תואר גורם לו להיות לא ראוי, זה המחשבה שצריך לבדוק. זה שאני במשקל כזה כזה אומר שאני לא ראויה, זאת המחשבה שצריך לבדוק. עכשיו, אוקיי, אז יפה מאוד, אז אחד זה טיפול במחשבה. לבדוק האם היא נכונה ומה זה גורם לי להיות ומה אני אהיה בלי המחשבה הזאת. אבל הפעולה פרקטית היא לצאת בכל זאת. אם אני בכל זאת יוצא, אם אני בכל זאת פועל, אם אני מנהל גישה, למרות שאמונה שלי עדיין שאני לא ראוי, אבל אני בגישה של ראוי, כלומר כן יוצאת לדייט עם מה 5 קילו האלה שאני רוצה להוריד, זה לא אומר לא הולכת לחדר כושר, לא קשור. אני יוצאת לדייט עם זה אמונה שמור שאני ראויה. צא, אני אומר לבחור את זה עם בחורות עם דוקטורט, או עם פרופסוריות, צא איתם. זה ייתן לך הרגשה כבר, בעצם אומר שעשית את זה, שאתה ראוי. אתה מתייחס לעצמך כראוי, ולאט לאט נהיה חריטה במוח, ואנחנו מרגישים ראויים. זה לא משנה, נקבל דחיות, נקבל בכל מקרה. דחיות, רק אל תדחו את עצמכם. זה הנושא. רק אל תדחו את עצמכם. אז הפעולה היא בכל זאת לצאת. כי הבעיה, השאלה היא לא תמיד אם לצאת עם אנשים, רק זאת אינדיקציה של אני ראוי לאהבה, לא ראוי לאהבה. כן? אני חי גם רוב הזמן עם עצמי. אני הולך לישון עם עצמי. כשאני אומר, וואו, תראה איך אני נראה, לא ראוי. אני לא אוהב את עצמי. אז אינדיקציה של ראוי זה, תצא. תצא ותתנהג כראוי. לאט לאט האמונה תהיה שאתה ראוי. אז כשאת אומרת לעצמך,
פחות 5 קילו אני אצא לדייטינג, סיק בדיוק כמו שאת. לא, מגביל את יכולת למכון כושר. זה הרגשה של אהבה עצמית מול המחשבה הזאת, שהיא בכלל לא נכונה. אף אחד לא ירצה אותי שאני כזה. שאני כזאת, או שאני כזה, או שאני מבוגר, או שאתה נמוך. שוב אני חוזר, יהיו כאלה שירצו אתכם, ואולי הם גם יציינו את הסיבה הזאת. אז מה? אז אתם רוצים שדעה שמישהו אחר יתהפוך למציאות שלכם? את זה אתם רוצים לאמץ, או את כל האחרים שחושבים שאתה מהמם? את זה אתם בוחרים לאמץ. אז בואו לא נבחר לאמץ את זה, ונמשיך להתנהג כראויים לאהבה בדיוק כמו שאנחנו. אוקיי, מי שרוצה לשמוע יותר, אז שידבר איתי בפרטי, אני עושה ליווי אישי כמובן, על התחומים של זוגיות ואהבה, ולהיות עצמי, כי זה כל הנושא בעצם. ובקרוב אני רוצה, אני אצא שבוע הבא עם קורס של 5 מפגשים למציאת זוגיות, או בוא נגיד לאפשר לזוגיות להגיע לחיים שלנו, כי לא צריך לחפש, זה יגיע אם אנחנו נהיה מוכנים, ואם אנחנו נבין מה עוצר אותנו בפנים, מה המחסומים, מה הפחדים, ניתן להם תשובות. טיפול פנימי, פנימי לגמרי. אוקיי, אז לא נרחיב עכשיו, אני עוד אדבר על זה.